למה את בוכה כפרה עליך? מתרגשת. ברור, אם בוכה הייתי מביא לך בשר לפקוד. מה השאלה? דרך אגב, כל תפילה שלי ביום שישי זה מה שאני מבקשת, שכל הילדים שלי יחזרו בתשובה. אמן. לינדה, את עושה לי פסים בפה, שמעת? סתם, את יודעת שלינדה ספרית. זה המיקי בוגנים של הטוניסאים. והיא מאפרת. היא מאפרת, by the way. תקשיבי, כתוב, נאה דורש, נאה מקיים. נכון? אז איפה שילדה תשים כיסוי ראש והאמא תלכם בלונדינים? בעזרת השם. יבוא הזמן. המשיח, אמן. בעזרת השם, הלוואי ונזכה כולנו שיבוא לנו הזמן, נחזור בתשובה. שהחיינו. שידעת ברכה? בעלך יסכים? כן. את בטוחה? בעלי מכבד. בגלל זה שאלתי אותך אם אני יכולה גם... בנדנה. לא, כן. בנדנה. לא קשת מוריקי. לא. כובע, בנדנה. אם מי כאן את המתמחות? בעלך, אבל אני אסכים. כן. הוא יאהב אותך, אבל זה הולך עם איפור. בלי איפור אני לא מסכימה. את צודקת. מה זה? אישה צריכה להיות נאה, חסובה, עצלית, מטופחת. לא הולך אחד. לא, צריך להיות. אנחנו עושים לך היום כזה. ברכה, פתחי ידיים. ותברכי ככה. תכווני. מה את הילדה הזאתי? היא כבר לא ילדה. היא נגמר חלב הספנה, אנחנו רוצים חלב. בדדיים. היא עושה פעולת ויתור. הוויתור שלה זה היא נותנת קורבן את שערות ראשה לכבוד בורא עולם. וזה הדבר הכי קשה לאישה, אני מודה, אני גם ספרית. אני מודה, זה השערות שלה. זה הפנים שלנו, זה האיבא שלנו. כל היופי זה שיער. הדבר הראשון שאישה עושה משהו זה השערות. לפני ציפורניים, לפני, זה השערות. והיום היא מקריבה את שערות ראשה לכבוד אבא בשמיים. יהי רצון שעל הקורבן מידה כנגד מידה. הקורבן הזה יביא לנו בין 4 בנים זכריים. אמן. לסיוון יהיה, למה יש בת? לא, אמרת סיוון. סיוון יש לה בת. הלוואי יהיה לה בן, הלוואי, ככה, זה ככה. בעזרת השם, בנים, בנות, העיקר שיהיו בריאים, שלמים ברמה גבוהה, וגם עינה ותראי ילד בלידה, כלה בידה בלב בלב שמח, גם את בעלה וגם אותי כל ימי חייה. אוקיי, זה הברכה. תברכי, ברוך. ברוך. אתה אדוני. אלוהינו מלך העולם! אלוהינו מלך העולם. שהחיינו וקימנו והגענו שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. לזמן הזה. אמן! תודה כפיים, כולם. אחר כך נמסור לך יותר יפה כזה. למה הפסקה? צבי עיניים, זכותי מרחים. אני בדרך יושבת שם ובוכה לה בתפילה בדמעות בודדות אין מנחמת